טוב, הפעם נעשה את שאלה 6א ב-2020 א' בליניארית, מבחן ראשון מול 82. אז השאלה שואלת ככה, יש לנו איזה בסיס של R2 שנקרא לו B שמורכב משני וקטורים U ו-V, ויש לנו גם את הקבוצה C שהיא U פסיק U פליס U ועוד V, שגם היא מהווה בסיס ל-R2. יש לנו טרנספורמציה ליניארית T, ויש לנו את ההעתקה שהיא מוצגת על ידי הבסיס C, שאומרת שההעתקה שווה ל-ABCD. זה העתקה לפי C. אנחנו צריכים למצוא את המטריצה של ייצוג העתקה T לפי הבסיס B, ויאללה. אז מה אנחנו נעשה? אם אנחנו רוצים לראות את העתקה של T לפי הבסיס B, שהבסיס B זה U פסיק V, אנחנו צריכים בעצם למצוא את העתקה של T, של U לפי הבסיס B, של U, ושל V לפי הבסיס B. נשים אותם כעמודות, וככה נקפל את העתקה T לפי הבסיס B. אז קודם כל אנחנו יודעים את העתקה לפי C, שזה זה. לפי אותו לוגיקה של זה, אנחנו יכולים להגיד ש-TC בנויה בעצם, כאן נמצא לנו בעצם TU לפי C, וכאן נמצא לנו העתקה של הדבר הזה לפי הבסיס C, כלומר TU ועוד V לפי C. כלומר, TU לפי C זה AC, ו-TU ועוד V לפי C זה BD. אם ככה, אנחנו יכולים להגיד ש-TU הרי זה הקואורדינטות לפי הבסיס C. אם ככה, A ועוד U, A ועוד U, ועוד C כפול U ועוד V, זה TU בבסיס הסטנדרטי. כלומר, בבסיס לפי UV. כלומר, לפי B. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים למצוא, מצאנו את זה, שזה פשוט זה. עכשיו בואו נמצא את הבסיס של את V, את TV לפי הבסיס B. אז אנחנו יודעים את TU ועוד V לפי הבסיס C, שזה BD, כלומר זה הקואורדינטות. B כפול U ועוד D כפול U ועוד V. אז אם ככה, האם אנחנו הולכים למצוא את T של V לפי הבסיס של B? כן, למה? כי אם אנחנו ניקח את TU ועוד V, ונסתכל עליו לפי ליניאריות של העתקות ליניאריות, אנחנו יכולים לפצל אותו ל-TU ו-TV. ואם נוריד ממנו את T של U, נשאר רק עם TV. אז בואו נעשה את זה. ניקח את TU ו-V, שזה זה, ונוריד ממנו את TU, שזה זה. ניקח את כל המקדמים של U, ונשים אותם בסוגריים לפני U. כן, בואו נראה איך זה הגיע. B הגיע מפה, D הגיע מפה, A הגיע מפה, שימו לב שזה במינוס פה, ולכן זה מינוס, ו-C הגיע מפה. זה המקדמים של U. בצורה דומה, ניקח את המקדמים של V משני אלה, כשאשר זה פחות זה, נקבל את זה. כלומר, קיבלנו את TV עכשיו, לפי הבסיס B. אז נחזור למקור, אמרנו ש-T לפי הבסיס B זה TU לפי הבסיס B ו-TV לפי הבסיס B בשתי עמודות כאן. אז את TU מצאנו לפי הבסיס B שזה זה, אז ניקח את המקדמים כי זה מטריץ את המקדמים, A ועוד C על U, A ועוד C ואת C. הנה C. ועכשיו ניקח את TV, מצאנו את TV, הנה TV זה זה שזה זה, המקדם של U זה זה, אז נשים אותו כאן, והמקדם של V זה זה, אז נשים אותו כאן למטה. מצאנו את המטריצה הנדרשת שזה T לפי הבסיס B. אוקיי? וזה השאלה. רק נחזור, נראה שהבנו. היה לנו בסיס B, והיה לנו בסיס C, ש-R2 היה טרנספורמציה מ-R2 ל-R2, והיה לנו את העתקה לפי הייצוג של C. ביקשו ממנו למצוא את העתקה לפי הבסיס של B. אז מה שעשינו, לקחנו את העתקה לפי הבסיס B, פיצלנו אותה לפי הוקטורים של הבסיס, TU ו-TU ועוד V. מכאן מצאנו את TU ואת TV לפי הבסיס הסטנדרטי, כלומר לפי המקדמים של הבסיס של B, כלומר שיש לנו U עם מקדם ו-V עם מקדם, שזה בדיוק איך ש-B מיוצג, U ו-V ולא U ועוד V. והצגנו את זה במטריצה מייצגת לפי הלוגיקה הזאת. יופי, זה היה הסעיף הראשון. עכשיו נעבור לסעיף השני של שאלה 6, ששאלה את הדבר הבא. יש לנו את המטריצה A, שהיא מטריצה ריבועית מעל השדה F, ואומרים לנו שהדרגה, שימו לב לפיים, יהיה פה שתי שימושים בפיים,
שימוש אחד ב-P יהיה לדרגה, ושימוש שני ב-P גדול יהיה למרחב הפתרונות של מערכת הומוגנית. אז זה אומר לנו הדרגה. הדרגה של A בריבוע והדרגה של A שווה. זה נתון למטריצה הריבועית הנתונה A. אנחנו צריכים להוכיח שבהינתן הנתון הזה, שמרחב הפתרונות של המערכת AX שווה 0, כלומר של המערכת הומוגנית של A, שווה למרחב הפתרונות של A בריבוע X שווה 0, של מערכת הומוגנית לעבור A בריבוע. אז בואו נסמן ב-P גדול את מרחב הפתרונות של A ואת מרחב הפתרונות של A בריבוע עבור המערכת ההומוגנית AX, A בריבוע X ל-P A בריבוע ו-AX עבור P גדול A. קודם כל נראה החלה. נראה שמרחב הפתרונות P גדול A מוכל במרחב הפתרונות, במרחב, לא פתרונות, המרחב P A, שזה מרחב הפתרונות למערכת ההומוגנית של A, מוכל במרחב של PA בריבוע. אז אם יש לנו איזה איבר ב-PA, במרחב הפתרונות של A למערכת ההומוגנית, אז A כפול האיבר הזה, C, שווה ל-0. למה? כי זה איבר במרחב הפתרונות למערכת ההומוגנית. לכן אם נציב אותו, זה הרי פתרון למערכת AX שווה 0. דרך אגב, הקו למטה זה פשוט אומר שזה וקטור. ולכן נציב C במקום X, שהרי זה פתרון, אז זה ייתן לנו 0. אם נכפיל משני הצדדים משמאל ב-A את המערכת הזאת, נקבל ש-A, A, C שווה A, 0, שזה 0, כלומר A בריבוע C שווה 0. משמע, C הוא גם איבר ב-P גדול A בריבוע. מה שהראינו פה זה החלה בכיוון של PA, מרחב הפתרונות למערכת המוגנית של A, מוכל בתוך מרחב הפתרונות למערכת המוגנית של A בריבוע, PA בריבוע. משמע, PA הוא תת מרחב של PA בריבוע. עכשיו, מה הממד של מרחב הפתרונות של A בריבוע? אז לפי 8.61, שבואו נסתכל רגע על המשפט, נלך ל-8.61, הנה. אם AX שווה 0 מערכת משוואות הומוגנית ב-N משתנים ו-P מרחב הפתרונות שלה, אז מימד של P שווה N פחות P, פחות הדרגה של A. אוקיי, אז בואו נעשה אותו דבר. הממד של מרחב הפתרונות של A בריבוע, זה פשוט, תלמו את זה רגע, זה פשוט N פחות הדרגה של PA. הדרגה של A. אותו דבר אנחנו יכולים לעשות הממד של PA. מרחב הפתרונות של A, אותו דבר, זה יהיה N פחות PA. עכשיו למה PA בשניהם? כי נתון לנו בנתון שהממד, הדרגה של A בריבוע שווה לדרגה של A, ולכן השתמשתי פעמיים בדרגה של A. אוקיי, עכשיו נסתכל על 8.34. מה ש-8.34 יגיד לנו זה שאם יש לי מרחב ויש תת מרחב לו, אם הממדים של שניהם שווים, גם של המרחב וגם של התת מרחב, אפשר להסיק שהמרחבים עצמם שווים. 8.34 אומר שאם יש לי מרחב ויש לו מרחב ליניארי סופי ותת מרחב U, ומתקיים השוויון הממדים בין התת מרחב למרחב עצמו, אז גם מתקיים ש-U שווה ל-V וגם ההפך, אבל אנחנו נשתמש בכיוון הזה. אז ראינו שהממדים שווים, ומקודם ראינו שאכן P של A הוא תת מרחב של P של A בריבוע. ממדים שווים, מרחב ותת מרחב, ולכן לפי 8.34 אנחנו יכולים להסיק שמרחב הפתרונות של A שווה למרחב הפתרונות של A בריבוע למערכת המוגנית, וזה מה שאנחנו צריכים להוכיח. נעשה רוויזיה קטנה, יש לנו מטריצה ריבועית, נתון לנו שהדרגות של A בריבוע ו-A שווים, אנחנו צריכים להראות שמרחב הפתרונות של AX של המערכת המוגנית של A שווה למרחב הפתרונות של A בריבוע. למערכת המוגנית. סימנו את מרחב הפתרונות של המערכת המוגנית PA ו-PA בריבוע, הראינו שכל איבר ב-PA הוא גם איבר ב-PA בריבוע, כלומר הראינו החלה בין המרחב PA למרחב PA בריבוע, כי PA מוכל ב-PA בריבוע, כלומר זה מה שהראינו, והשתמשנו במשפט לדרגה של מרחב הפתרונות, שזה מספר המשתנים פחות הדרגה, בגלל שהדרגות שוות השתמשנו פשוט בדרגה של A. אז בגלל ש זה תת מרחב של זה, והממדים שווים. אז לפי 8.34, אם יש לי מרחב, יש לו תת מרחב והממדים שווים, נובע שהתת מרחב והמרחב עצמו שווים. אני מקווה שזה יעבור, תודה רבה לכם. השאלות והפתרונות
אין לי קרדיט עליהם, וזהו, תודה רבה.